שלום, ותודה שנכנסתם לסרטון שלי. בסרטון זה נלמד איך להכין כוכב נינג'ה מדפי אוריגמי. זוהי צורה פשוטה יחסית להכנה, וכיף להכין אותה עם ילדים. בשביל הכוכב נצטרך 8 דפים בצורת ריבוע, ניתן להשתמש בדפי ממו קטנים. את כל 8 הדפים נקפל באותו האופן. ניקח את הדף ונקפל אותו לחצי. נפתח ונקפל אלכסון אחד. נפתח ונקפל את האלכסון השני. נפתח שוב ונסובב את הדף ב-90 מעלות כך שהקיפול האמצעי יהיה מאונח אלינו. ניקח את הפינה השמאלית התחתונה ונקפל למרכז הדף. ניקח את הפינה הימנית התחתונה ונקפל למרכז הדף. נקפל לחצי לפי הקיפול שעשינו קודם. נרים את הדף, נחזיק אותו מהפינה החדה שנוצרה, ובצד השני נדחוף פנימה את הדף לפי הקיפולים הקיימים. זהו, קיבלנו את החלק שלנו. נכין סך הכל 8 חלקים כאלו. לאחר שסיימתם להכין את כל החלקים, קחו 2 חלקים בצבעים שונים ונתחיל את שלב החיבור בין החלקים. נשים לב שלכל חלק יש זוג כנפיים וראש. אנחנו נשים ראש בתוך כנפיים. נשים לב שהחלקים מוצמדים ונעים בחופשיות. נצמיד את החלק הסגול כך שהראש שלו מציץ החוצה בחלקו. נפתח את הכנפיים של החלק הסגול ונקפל את המשולשים הכתומים על גבי החלק הסגול ונהדק. נמשוך את החלק הסגול כך שהראש נעלם. נחבר את שאר החלקים באותו האופן עד שנגיע לחלק האחרון.
בחיבור החלק האחרון שסוגר את המעגל, נשים לב שהצבע הסגול מתלבש אך ורק על גבי הצבע הכתום. נקפל משולש סגול על הדף הכתום מצד אחד, ומשולש סגול נוסף על גבי הדף הכתום מהצד השני. נהדק את הדף היטב ונדחוף את הדפים פנימה לכיוון מרכז המעגל לקבלת כוכב הנינג'ה. בהצלחה!